רק בעדינות. תראה איזה יופי, הם עומדו בשורה. שהן מסתדרות אחת עם השנייה. כן, האויב שלהם... זה אותו דגם של ציפור. כן, זה דרור. אבל לאלה יש מקור שחור ועיניים שחורות, וזה ששם לא. אני חושב שזה אבל אותה ציפור, אולי זה זכר, אבל כיוון צריך להסתכל על זה. כן,